ויטנברג היא בגובה של 1.80 מטר, ועדיין מאוד אוהבת עקבים. עד לאיזה גובה היא תסכים להגיע? בואו נראה. הלן ערבה. היי, מה נשמע? בסדר, אז רגע, בנות עם 1.80 מטר גם נועלות עקבים? זה אפשרי? אני החלטתי שגם אני אנעל עקבים, כי זה לא פייר. את צודקת, זה לא פייר, אבל את כאילו גם ככה כזאת גבוהה, מה? עד היום לא כל כך נעלתי עקבים. נכון. אבל הטרנד כל כך מתפשט בכזה טירוף, שזה פשוט באמת, אין לך ברירה. כן. אוקיי, אז בואי דברי אליי בעקבים. אוקיי, אז היום אני קודם כל החלטתי להמחיש לנו את הטרנד הזה באמצעות סרטונים מהיוטיוב. איזה טרנד? הטרנד של העקבים המרחיקי לכת, שאנחנו לא מספיקים לעקוב אחריהם עד כמה שהם מגיעים ונוסקים לגבהים גבוהים מאוד. בעונה הזו הם לא רק גבוהים, הם גם רחבים, צ'אנקים כאלה. כן. יש לנו את הפלטפורמות, יש לנו את הסטילטואים שבאמת מגיעים לגבהים של 12, 13, 14 סנטימטר. הכל התחיל עם ליידי גגה שבאמת הביאה לנו את הטרנד המטורף הזה של עקבים שבאמת אין להם גבולות. אנחנו רואים פה בתמונות את העקבים שלה שבאמת הכל מתחיל מטרנד מאוד קיצוני, שכשהוא מגיע לקהל הוא מגיע... כן, אבל הטרנד, ליידי גגה כבודה כבודה במקומה מונח, אבל מה שאנחנו רואים זה עקבים של אלכסנדר מקווין שעשה עבורה, זאת אומרת, היא נועלת אותם, אבל עומד איזה מוח גאוני מאחורה שמעצב את הדברים האלה. כן, אבל אפשר לראות שבאמת ליידי גגה זו זאת שמנחה את הקו של העקבים הגבוהים והמשוגעים האלה, כי באמת אף אחת לפניה לא נעלה כזה גובה. יש לנו את עקבי הבשר, כמו שכולנו זוכרים, בכלל, סמלת הבשר שעיצב לה פרנק פרדדס. כן, כל אחד יגיב את תגובתו, אבל אין ספק שזו אומנות, וזה משהו שלא ראינו לפני. זו הסמלה הראשונה שהיו צריכים לשים אותה במקרר עד שהיא נלבשה, שזה, את יודעת, אין כאלה דברים. היא טפטפה דם כל הדרך לפתיח האדום. כן, פשוט מדהים, כן, זוועה. אז אני בא לי להראות לך איזה סרטון ככה שבאמת עקבים ללא גבול, שמם בלט בוטס, אנחנו יכולים לראות אותם כרגע. פשוט מנהלי בלט כאלה, פוינט עם עקבים. אז כן, כמובן שזה מגיע אלינו מעולם הבלט הקלאסי, זה מושפע משם. זה עקבים שהם בגובה 18 סנטימטר לפחות, ככל שהמידה יותר גדולה ככה גובה עולה כן, אני לא יכולה להתעלם מזה שהרגליים שראינו לפני רגע היו קשורות אחת לשנייה, כדי שהיא לא תאבד שיווי משקל ותעוף לצדדים. לא, אי אפשר ללכת על זה. הנה, את רואה שהן נעולות? כן, אני רואה שהן נעולות. היא יכולה בום. כן, לא, זה מפחיד. אני עכשיו גם, למה הבאתי את זה? כי זה באמת כאילו מרגיש שזה נעל שהולכת להינעל. היה איזה קטע בטופ מודל שמישהי נעלה את הנעליים האלה בעונה החדשה. אאוץ', זה נראה לא נעים בכלל. לא נעים בכלל. טוב, העקבים שלנו מגיעים לגבהים פסיכיים לחלוטין, כמו שאפשר לראות כאן בסרטון. פלטפורמה, זה פחות עקב? מהמם הזה, כן, יותר פלטפורמה, נכון, למרות שיש לנו פה איזה כזה מין שיפוע של עקב בכל זאת. זה נראה דרגיסטי לכל דבר. כן. לא משהו שהוא לבישי. משם אנחנו מגיעים, פחות או יותר, העקבים האלה הם לא באמת מציאותיים. לא. בסופו של דבר אנחנו נסיים עם סרטון של איך מכינים עקבים. איזה מידע. אפשר להכין בבית, זה ממש פשוט, רק צריך לרכוש נעלי עקב פשוטות לחלוטין. לפרק אותן ולהרכיב אותן מחדש. לפרק אותן עד היסוד ולהרכיב מחדש נעלי עקב משוגעות. זה נראה נורא פשוט שאת מסבירה את זה ככה, אני בטוחה שזה קצת יותר מורכב ממה שזה בפסט פורוורד. זה נורא פשוט. זה לוקח הרבה יותר זמן. ערבה ויטנברג, המון תודה לך. תודה לך, שיילי. טוב, זהו, נגמר. אני נהניתי, אתם גם נהניתם? מקווה מאוד שכן. שבוע הבא נהיה כאן עם עוד עדכונים, המלצות וחדשות אופנה חמות. ביי.